רגיל, תראו איך הוא הרג עכבר. רואים למה יש חתול בבית? תומי, עשיתי את העבודה שלך כמו שצריך. כל הכבוד לך. בוא קבל צלח. זה חתול מוכשר, אתה תאמין לי. אחרי זה שואלים אותי למה צריך חתול בבית. אני צריך להביא עוד 2 כמוך, תהיה כמו איריס. שימו לב לניצת השיניים של תומי. תיסח לעכבר את הצורה. תמשיך לשחק בו, אנחנו גאים בך. לא, אל תשב עליו, תומי. קחי. קחי תצלמי. בוא. לא, אבל חכה, הוא עדיין זה גוסס. טובי, מה קרה לעכבר? תשובותי. מי הרג עכבר? מי? מה? מאיפה? אורטל חשבה שזה ג'וק. מה זה ג'וק כזה גדול? תצלמי, תומי. טוב, יפה, טובה. תפס גור עכברים, כן. ממש גור עכברים. הוא גוסס, איציק. בסדר גמור, תומי עשית את העבודה. טומי, חתול יפה, כל הכבוד לך, כל הכבוד. אתה מדבר לי סיימנו פה את הקטע עם עכבר? כן.